ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, כאן באולפני ערוץ 20, אולפן הפתוח. תוכנית נוספת לפנינו, אחרונה בשבוע, אבל הזמן פה כל כך מהר עד שאנחנו לא מספיקים אפילו לשים לב שאנחנו כבר ביום חמישי. אבל מה זה משנה איזה יום היום? בגץ קובע איזה יום. לא, אנחנו לא קובעים כלום, שום כלום, צריך תמיד לזכור את זה. אז אתמול היו כאלה ש... וגם אנחנו כאן, כי עוד לא ראינו את ההחלטה, איך שקיבלנו אותה שבגץ לא מתערב, אמרנו, אופ, בגץ לא מתערב. לא מתערב. עובדים עלינו, איזה לא מתערב, באבו אבו מתערב, מה זה התערב? אז אנחנו כאן עם תוכנית שאנחנו בא גם ננתח את ענייני בגץ, כי אתמול היו מלא שאלות, ממש בסוף התוכנית, תוכנית שנמשכה, אבל לא נגענו בנקודות, כי עוד לא ראינו אז את ה... את פסק הדין, את ההחלטה, את הנימוקים. כן, את הנימוקים, את כל הדברים האלה מסביב. אנחנו נעסוק גם בעוד נושאים מעניינים, גם פרשת דומה. תעלה כאן על השולחן, יש גם שם דברים מעניינים. ויהיה כאן אפילו איזה פרסום מעניין שקשור בנערי הגבעות. וואי, איזה סיפור. עוד מעט תשמעו. עוד מעט. אני גם לא אוהב את ההגדרה הזאת נערי הגבעות, אבל כן. אבל בסדר, זה מה יש. עורך דין אילן ציון. אלן. טוב. אלן. אתה נראה לי מצוברח מה... ערב מאוד מאוד לא טוב, לצערי. צער לי ככה שאני... כן, בסדר. למרות אגב, כן. ניגע עוד מהנקודות. אגב, מחר יש שיירה, נכון? שיירה ל... לבית של אסתר חיות, יש שיירה שיוצאת מקריית שאול בשעה 12 עם כלי רכב. אז מי שרוצה להגיע, שיגיע. כל הדברים האלה הם חשובים, מאוד חשובים, כמובן. כן, אבל תבדקו שאולי לא יהיה רואה מישהו לעצור, מישהו מהמחאה לחקירה, ולבדוק אם בכלל יכולתם להגיע לשם. ככל שאני נובר בימים האחרונים בפרשה הזאת של התערבות המשטרה, אני מגלה דברים מדהימים. גם לשם נגיע ונדבר על זה. עורך דין אביחי חג'בי. ערב טוב. מה העניינים? בגץ הרשה לך להגיע לתוכנית? הגעתי מצוין. אתה יודע, עכשיו אנחנו בפתחה של שבת מיוחדת. אחרי הרבה זמן, אפשר לעשות לכל שבת אצל ההורים. נכון. שבת מיוחדת. נכון, פעם ראשונה, גם לפי הכללים. אחרי הרבה זמן, לפי הכללים. כן, היום גם הייתי בקניון, ואני מסתכל על הבת שלי, הלכתי איתה לקניון, אנחנו מסתכלים. הרגשנו כאילו אנחנו... עולם השתנה. משהו זה, אבל... איך אמרה לי מישהי ככה, שדיברנו על זה, אמרתי, תשמע, אבל גם לימדו אותנו להיות רגועים. נכון. הייתי היום בתור באיזה חנות מחשוב, שעה, 40 ומשהו דקות, אני עמדתי אחריי, עוד עמדו אנשים, אף אחד לא מצייץ, חינכו את הישראלים. פעם היית עומד בתור, זה שאחריך עומד לך פה, בכתף. לא רק זה, גם מי שמגיע אחרון מהצד נכנס, רק שאלה. שאלה. אין שאלות, אין כלום. אין כלום, בדיוק, הכל אפיין, הכל. הכל בסדר, ואני רואה גם את השאלות שלכם, עוד מעט אנחנו ניגע גם בדברים האלה. אבל שוב, יש כאן גם רותם הראל שכותב את ההתייחסות שלנו לימינה, שלא נכנסה כרגע לממשלה. עומת נדבר על זה, ואלי חג'בי מה כותב? על החלטה הנוכחית של הרמטכ"ל לגייס 60 חיילות לפיילוט טנק מרכבה, גם על זה נתייחס, כי גם זה בגץ, זה לא הוא. הוא. זה קובעים לו, ככה זה נראה. ברור. אבל טוב, בוא נדבר על הסיפור הזה של ההחלטה של בגץ. אתמול היו כאלה שחייכו. אגב, אני בכלל ציפיתי שכן יתערב רק בשביל שנלך לבחירות, אבל זה עניין שלי, זה לא קשור ל... מציאות, אבל מי שחשב שבגץ לא יתערב, הוא יתערב יופי. אני אומר שזה הרבה יותר מזה. ומה שמדהים אותי זה מצלות השמחה המוזרות האלה בימין או בצד הציוני. אנשים לא מבינים מה קרה אתמול. אתמול זה לא היה יום שחור לדמוקרטיה. אתמול זה היה יום העצמאות של הדיקטטורה השיפוטית. כי מה שקרה בפסק הדין הזה, משום מה אנשים לא רואים, הם הכניסו פה לתוך פסק הדין הזה, וזה בדיוק אגב מה שציפיתי. שהם יעשו הפיכה שקטה, היה ברור לי שאין להם את... אמרת את זה פה לפני. אמרתי את זה, נכון, הם עשו את זה בדיוק את הדבר הזה. מה הם עשו? בוא רגע נבין, כדאי שעם ישראל יבין טוב טוב, יקשיבו טוב טוב. רבותיי, הם הכפיפו את זכות הבחירה שלנו בקלפי לשיקול הדעת שלהם, בפירוש, בלי שום בושה. מה הם אומרים לנו בעצם? אומרים לנו, תקשיבו, אתם תבחרו את מי שאתם רוצים. גם מצדנו שיש 80 מנדטים למישהו, זה פשוט לא מעניין אותנו. לנו יש את שיקול הדעת להתערב אחרי שבחרתם אם למנות אותו. בוא רק למי שככה קשה הבנה או לא מבין את העניין המשפטי, או לא תופס מה קורה כאן, זאת אומרת, הם אמרו, בעת הזאת אנחנו לא מתערבים, זה לא אומר שמחר לא נתערב. צריך להבין, זה לא משהו עתידי. בוא, אז אתה עוד היחיד פה שמבין בכלל את הסיפור הזה. לא, אני רוצה להגיד לך. לא, אני אגיד לך מה, אתה היחיד שנותן פה לעניין הזה. אני רוצה להגיד לך שלא רואה את זה בשום אולפן. עכשיו כולם היו צריכים לצעוק, המדינה הייתה צריכה לעצור. אנשים היו צריכים להיות עכשיו ברחובות. הם עשו את ההפיכה אתמול. תקשורת מרדימה, תקשורת מרדימה את כולם. אבל אני אומר יותר מזה. חלק מהתקשורת. חלק מהתקשורת מרדימה את כולם.
אני לא אפריע לך, אבל אתה יודע, אני ברשתות החברתיות אתמול בלילה, ניצחנו 11-0, אתה יודע, מלשון השופטים, אבל הם לא מבינים שאנחנו אפילו, אם אנחנו במשחק כדורגל, אנחנו אפילו לא הגענו למחצית. לא, זה בדיוק כמו במשחק כדורגל, ישראלים אף פעם לא מנצחים. לא הגענו אפילו למחצית. אני רוצה לומר לך שלא, אני לא מסכים עם זה, הנקודה, תסלח לי. אנחנו הגענו לסוף המשחק, רבותיי. הם עשו כבר את ההפיכה, לא, מה הם אמרו בעצם? אתם תבחרו את מי שאתם רוצים, ואנחנו נחליט בסוף אם למנות אותו. נכון, הם אמרו עכשיו שזה נסיבות קיצוניות ומחריגות ומיוחדות, אבל מי יקבע מה הנסיבות האלה? כמו שאני מכיר את שופטי בגץ, כל הנסיבות הקיצוניות שלהם בסוף הופכות לסיבות מאוד רגילות. למשל, סתם דוגמה, אם אתה תרוץ מחר לרשות הממשלה, אתה, כן? אני לא ארוץ. לא משנה, נניח לצורך העניין, ואתה תיבחר לצורך העניין, אחרי זה משהו, רגע, רגע, מי זה בן אדם הזה? רגע, הוא אמר משהו באיזושהי תוכנית, אתה יודע מה? זה נסיבות קיצוניות, הוא לא יכול להיבחר. זה בדיוק מה שהם עשו, ולכן למעשה מהיום אנחנו כבר דיקטטורה באופן רשמי. הם עושים את זה, אבל גם מי שרוצה להתמודד בכנסת, אותו דבר. כן, אבל פה זה... ועדת הבחירות... אבל פה זה דבר חדש, בועז, כי פה זה עכשיו לראשות הממשלה, זה למנהיג של המדינה. המשמעות היא עכשיו שהם יכולים לסנן כל בן אדם, ורק ייבחרו אנשים שהם רוצים להיבחר. זה המשמעות של הדבר הזה, ולכן התוצאה של הדבר הזה היא שאנחנו חייבים מהיום להפנים. אנחנו לא נוכל לסיים את הסיפור הזה, אלא בפירוק הדיקטטורה הזו. לא באיזה פסקת התגברות, לא בכלום. זה יצטרך ללכת עד הסוף, זה ייקח שנים, אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, אבל כמה שזה ייקח, זה ייקח. נצטרך לפרק את שלטון היועצים המשפטיים, נצטרך לפרק את הבגץ. לפני אחד, שבי רק במילה אחת. כן. כתוב איפשהו בפסק דין הזה, שעברת עליו וקראת, כן. כתוב איפשהו מעבר לזה שאנחנו לא מתערבים כרגע, כי זה לא לעניינות של בגץ כרגע, אבל השאירו שם בהחלט פתח גדול. כתוב שם שאם למשל מחר, או אפשר להבין, זה ברור שזה לא כתוב, שאם מחר מתחיל הדיון של ראש הממשלה נתניהו, כן, לא אקרא הדיון, תכלס, מישהו יבוא עכשיו ויגיש עתירה, הוא יגיד באמצע הדיון, זה מפריע לו להתנהל, אני חושב שהוא לא יכול להיות ראש ממשלה, זה דבר כזה יכול לקום פתאום? לא, לדעתי, קרה משהו מעניין, לא. אני כל הזמן אמרתי שנתניהו בכלל לא מעניין אותם. צריך להבין, נתניהו הוא ראש ממשלה מאוד חלש מבחינתם. הם רצו את זכות הבחירה שלנו, הם לקחו אותה. הם מבחינתם שישאר, לא, תתעסקו לא אכפת להם. הם רוצים שנתניהו יהיה ראש ממשלה. בבחירות הבאות כבר, כל בן אדם שירוץ, הם עכשיו שיש להם את הזכות לפסול אותו. אמרו בפירוש בדיון, אני לא יודע אם אתה זוכר, הם צעקו שם על איזה מישהו עם משפט הארץ, היה סיפור עם הוויכוח עם האחדי של נתניהו, על מה הוויכוח בכלל? הוא אמר להם, תקשיבו, אין לכם זכות להכפיף. כל הארץ משפט. כל הארץ משפט, אבל לפני זה, מי שמסתכל רואה, מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, איך אתם יכולים לקחת את זכות הבחירה שלהם? הם אמרו לו, סליחה אדוני, זה גם שפיט. גם לנו, יש, בוא נפריד בין הבחירה שלהם למינוי. טוב, חג'בי. לא, אני ארצה לפשט כמה דברים שהם עולים תמצית, זה נקרא תמצית נימוקי בגץ. קודם כל, שאני אמרתי שאנחנו במחצית, אני אמרתי שאנחנו כבר בפיגור במחצית. זאת אומרת, אני מתכוון שאנחנו בפיגור במחצית, במובן הזה שבגץ עדיין לא החליט כלום. מי שקורא את פסק הדין, בגץ לא החליט עדיין כלום. אבל אני רוצה לפרק את הבגץ הזה לשניים. קודם כל, רגע, לא החליט כלום, זה עדיין אני יכול להחליט? אנשים, בהחלט. מי שקורא תמצית הנימוקים, ואני אסביר, מבין שאנחנו הם עדיין, מה שנקרא, ממתינים להחלטתו של בגץ במידה ותובה אליו עתירה נוספת, ואני אסביר. קודם כל, אנשים עשו קצת, ברשתות החברתיות, אנשים עשו קצת סלט. כשאנחנו היינו לפני הבחירות, הבגצים שהוגשו, הם הוגשו לתקוף את נשיא המדינה, שרצה להטיל על ראש, אם היה רוצה להטיל על ראש הממשלה, את הרכבת הממשלה, אז הם היו תוקפים את שיקול הדעת, וזה בגץ אמר, תמתינו. עכשיו, מה קרה? הרי הנשיא לא הטיל על הרכבת הממשלה, לא הטיל על ראש הממשלה את הרכבת הממשלה עד עכשיו. על פי סעיף 10 לחוק יסוד הממשלה, מי שעכשיו, מה שנקרא, מוליד את העניין שראש הממשלה נתניהו ירכיב את הממשלה, זה חברי הכנסת. כי סעיף 10 אומר, אם רוב חברי כנסת מה שנקרא יטילו על ראש הממשלה, אז הנשיא חייב להטיל. עכשיו, מה עשו פה בבגץ הזה? הרי הנשיא לא היה לו פה שום שיקול דעת. בבגץ הזה כבר תקפו את מה? תקפו את שיקול הדעת של חברי הכנסת. להבדיל, אני רוצה לפשט את זה, לא תוקפים פה, נגיד, פסק חקיקה סופי, חקיקה סופית, נגיד החקיקה למשל בעניין המסתננים, אוקיי? פה בגץ אומר, אנחנו יכולים בביקורת שיפוטית לפסול שיקול דעת של חבר כנסת. למשל, חברי פה אומר, מחר יהיה חבר כנסת. הוא מחליט, חבר כנסת, שהסיפוח זה דבר טוב.
אומר בגץ, אני, אמנם במקרים חריגים, אבל אנחנו יודעים מה שנקרא מקרים חריגים, זה הכל תלוי במקרה. מה שבא לי. בנסיבותיו. כן, מה שבא להם. אומר בגץ, אני יכול בביקורת שיפוטית, נכון. להגיד למה השיקול דעת של מאיר שהצביע בכנסת בעד סיפוח, אני יכול לבקר את, את השיקול דעת שלו. נכון. לא את החקיקה, את השיקול דעת. שזה מקור הכל. שזה מקור הכל. זה בעצם השתלטות מוחלטת. הסבירות. מה שאהרון ברק סידר לנו מאז ומעולם, מבוצעת היום בפועל. בסופו של יום, מה בגץ אומר? אני יכול, כל שיקול דעת של חבר כנסת, אני יכול לבחון אותו באופן שיפוטי, בביקורת שיפוטית. עכשיו, בנושא הזה, מה אומר בגץ? זה אומר, תקשיבו, אנחנו עכשיו... זה, אנחנו יודעים שאנחנו, אנחנו נוטלים לעצמנו את הכוח. את הכוח לבקר שיפוטית שיקול דעת, אבל זה לא השלב להתערב. זה לא השלב להתערב. זה החלק הראשון של הבגץ הזה, שזה החלק שהיה קשור בהטלת שהנשיא מטיל על ראש הממשלה נתניהו את ההרכבה. זה אחד. עכשיו, איפה מתחבא לנו ההפתעה? מתחבא לנו ההפתעה? בחלק השני של הבגץ, שזה ההסכמים הקואליציוניים. תבין, בגץ לא קבע שום דבר בנושא הזה. הוא אמר דבר, משפט שבאופן פרוצדורלי הוא חמק מההחלטה, אבל הוא אמר דבר כזה. הוא אמר, מכיוון שהליכי החקיקה נמצאים כעת, הליכי החקיקה, זאת אומרת, החקיקה למה שנקרא החוק הנורווגי, החקיקה לשלוש שנים רשות ממשלה, החקיקה לשנתיים, תקציב לשנתיים, בניגוד בתיקון חוק יסוד משק המדינה. אומר בגץ, מכיוון שיש הלכה שאנחנו לא מתערבים בחוקים שהם בזמן חקיקה, כי אנחנו לא יודעים מה נוסחם יהיה בסוף, אנחנו לא מתערבים. זה לא אומר שברגע שהחוקים האלו יעברו... אז זה הפך להיות מציאות אחרת. עכשיו, הוא נותן לנו רמז בסוף בגץ, בנוגע לחוק הנורווגי, נותן רמז בשורה אחת ואומר ככה, לסיכום, ככה אומר בגץ, כאמור מדובר בהסכם קואליציוני חריג, שחלק מהוראותיו מעוררות קשיים לא מבוטלים, כך לדוגמה, הוא כבר נותן את הרמז, הרי איך אהרון ברק היה עובד? הוא היה מתחיל ברמז, ואחרי כמה שנים היה הופך את זה להלכה. היה אומר, כבר פסקתי לפני מספר שנים, זה מתחיל ברמז, ומסתיים בהלכה. ואומר בגץ ככה, אומר בגץ, כך לדוגמה, ההסכמות בעניין החוק הנורווגי המדלג, אם יוחלט להוציאן אל הפועל, הן מוקשות ביותר, קשות ביותר. נוכח היותן שינוי רטרואקטיבי של כללי המשחק, כך גם השחיקה במעמדה של האופוזיציה. האם זאת? טרם בשלה העת לבחון טענות אלו. תזכור, בגץ, ברגע שיחוקקו את החוק הזה, בגץ יתערב בחוק הזה. טוב, הוא ישנה את הכוחות בין האופוזיציה. אני רואה את השאלות של דניאל, ושל אבי, ושל רחלי, הכל בענייני בגץ, עוד מעט, אילן ציון כאן, אביך חג'ב, הכל, על הכל תקבלו תשובות, תשובות שתשמעו אפילו בפעם הראשונה לצערי. מה לעשות, זאת המציאות, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האופן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, חביבה סבג כותבת, בפעם נוספת חלומו של יוסף מתגשם, בפעם השנייה, 11 שופטים משתחווים לבנימין. אפילו לא קורצים לעברו, אפילו לא מסתכלים. לא לעברו ולא לאף אחד אחר, כמו שאמר עורך דין ציון. הם לא מכוונים אפילו אליו, הם מסתכלים על המדינה כולה. דניאל כותב, מי הם בכלל שיגידו הסכם חריג? מה שחג'ב קודם דיבר על ההסכם, מי הם? הם עושים מה שהם רוצים. תראה, אני חייב לומר, לדניאל שהוא צודק ב-100%. האמת היא שאני הייתי בדיון בבגץ. לנו אגב לא נתנו לדבר, למרות שהגשתי בקשה, דבר מדהים, נתנו לעותרים שמייצגים אזרחים אולי שמהווים 3% לדבר, אנחנו שמייצגים אולי 97% מהאזרחים לא יכולנו לדבר. זה סיפור מדהים אגב. אבל אני יכול להגיד לך... מהחלטה לפני שהגעתם, הם נתנו... כן, הם אמרו, אנחנו בהתחלה אמרו שאפשר לדבר, ואחרי זה, לקראת הדיון, הם פתאום סתמו את הפה. עכשיו, ברור לי שזה היה בגלל שידור החי, והם לא רצו שאני בטח הופיע, זה היה מאוד לא נעים. לא יראו זה היה מאוד לא נעים אם אני הייתי מופיע. כן, בשידור החי הם נראו כמו איזה... לא יודע, זה היה נראה... איך קוראים לסדרה הזאת... לא יצא לי לראות, אבל נו, הארי פוטר כזה. בועז. כולם הם גם נראים כאלה, לא יודע, אומר לכם את האמת, ככה זה נראה, מנהלים אותנו כל מיני... עכשיו, אני רוצה להגיד לך שאני, קודם כל, התאכזבתי מאוד מהצורה שטענו עורכי הדין של נתניהו והליכוד. לא שהם לא עורכי הדין טובים, אבל זה לא רק עניין של משפטים, זה עניין של תקיפות.
היה יותר מדי כבוד לשופטים. כמו שאומר דניאל, מי הם בכלל? סליחה, מי אתם בכלל שתקבעו? אתם בסך הכל 11 אזרחים, כמוני כמוך, שהולכים, לכו אותו בבקשה, תצביעו בקלפי, מי שם אתכם? והם בשיח חוצפה, תדגיש אבל 11 אזרחים, שהתפיסת עולמם זה שמאל גם. זה ברור. עכשיו, יושבים האנשים האלה, ובלי שמץ של בושה, אני שומע את השופט מזוז, ועוד שופטים שהם אומרים, מה זאת אומרת? ילכו 2.5 מיליון אזרחים ויצביעו מה שהם רוצים. אנחנו עדיין נעסוק במינוי, זה בלתי נתפס הדבר הזה. עכשיו, אני רוצה להתייחס לעוד נקודה מאוד משמעותית שלא שמו לב אליה. אני רוצה שתראו שבעצם בגץ עשו בו שימוש פוליטי כדי לכפות על נתניהו ממשלת אחדות. לא יודע אם שמתם לב לזה. אבל בואו רגע נבין שנייה. לנתניהו היו 59 ממליצים. הוא הגיע לנשיא. הנשיא בצד שעורייתי לחלוטין, חמור ביותר, החליט שהוא הפעם לא מטיל עליו. למעשה היה שותף באיזה מין פוטש כזה, נגד ראש הממשלה. כתוצאה מזה, ראש הממשלה נמצא במצב שהמנדט חזר לכנסת, והוא היה בלחץ כמובן שבגץ יפסול אותו, כי הגישו עתירות. לכן נתניהו, אני יכול להבין אותו, רצה מאוד להגיע להסכם ממשלת אחדות, כדי לפחות להגיע למצב שבגץ לא יפסלו אותו, כי יהיה להם יותר קשה. הגיע לבגץ, ואכן לא פסלו אותו בגלל ממשלת אחדות, אבל בואו רגע נבין, הם כפו עלינו ממשלת אחדות. לא פסלו אותו בגלל שהם יודעים שאם היו פוסלים אותו, זה היה בחירות נוספות. נכון, אתה צודק, אבל מבחינתו הוא נכנס, רבותיי, מה זה ממשלת אחדות הזו? זה ממשלת כפייה, כפו עליו, זה ממשלת סחיטה. סחטו אותו, סחטו אותנו, את אזרחי ישראל, לקחו לנו את הזכות הזו. אנחנו בחרנו ראש ממשלה, אנחנו רצינו ממשלה מסוימת, לא את הממשלה הזו. הוא נאלץ ללכת לשם, ועכשיו למעשה כמה ממשלת בובות. עכשיו, אם אני נת... תשמע, אגב, זה ממש לא ממשלת אחדות, צריך לומר. כן, אבל... ממשלת שניים שהסכימו. כן, עכשיו, אני יכול לומר לך... זה לא מייצג... אני במקום... תראה, אני יכול להבין אותו שהוא מצב מאוד קשה. אני הייתי יכול לקוות. אני לא יכול להגיד לו מה לעשות. אני יכול לקוות. אני מבחינתו בשלב הזה הייתי אומר, רבותיי, סליחה, עם פסק הדין הזה, אני בכלל לא מוכן לזה. אני עכשיו לא מוכן לחתום. זה בדיוק ההתערבות. זה בדיוק ההתערבות. אני לא מוכן להיכנס לממשלה הזו. אני עכשיו לא חותם על שום הסכם ניגוד עניינים. אני רוצה בחירות עכשיו. בסדר? דרך אגב, שים לב, הם עשו פה צעד שלמעשה הם אישרו אותו. אם הוא עכשיו ירוץ עכשיו לבחירות, הם לא יכולים לפסול אותו יותר. הוא יוכל להיות ראש ממשלה לבד. הנקודה היא שלדעתי כבר נתניהו בשלב מסוים כבר מוטש לחלוטין, אז הוא אומר, טוב, כבר התקדמתי עד פה, מה אני אלך... אני יכול למציא חוק שארבע מערכות בחירות עושה עוד בעשרה. לא, בדיוק. כל הם יכולים לשיקול הדעת. בדיוק. תראה, יש הלכה... יש הלכה, הלכה רבת שנים בבג"ץ שאומרת ככה, כשירות לחוד ושיקול דעת לחוד. זאת אומרת, זה המצאה גאונית. גאונית, באמת. הוא גאון משפטי, אהרון ברק, אני אומר לך, עזוב את העמדות. הוא גאון משפטי. הוא אומר ככה, הוא אומר, תראה, החוק קובע שפלוני אלמוני קשיר להיות ראש ממשלה. זה שהחוק קבע שאתה קשיר להיות ראש ממשלה, זה עדיין לא אומר שמי שממנה אותך, הוא מינה אותך על פי שיקול דעת נכון. אמנם זה בדוגמה של ראש ממשלה לא נכון, אבל נגיד בדוגמה של שר. החוק הרי קובע ששר יכול להיות, אבל... אנחנו לא רק שהוא בודק את הכשירות, אם הוא כשיר או לא, אלא אומר, אני עכשיו בודק את השיקול דעת של מי שמינה אותך, מי שמינה אותך, אני בוחן את השיקול דעת שלו, אם הוא מינה אותך או לא. זאת אומרת, אתה יכול כשיר, אתה יכול להיות כשיר על פי החוק, הכל בסדר, אבל אני עכשיו נכנס בנעלי הממנה ואומר, רגע, שיקול דעת שלו X, אני חושב שהשיקול דעת שלו X חלקי 100, והשיקול דעת שלו היה פגום. זה אחד. עכשיו, מי שקורא... את הבגץ הזה, רואה משהו, אני לפחות, בין השורות, משהו עזוי, אתה יודע מה? לא בין השורות, שחור על גבי לבן. מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, בבגץ, הודיע שראש הממשלה יהיה מנוע מלכהן בתפקידים שקשורים למערכת אכיפת החוק. אוקיי? זה, יש שיגידו מקובל, יש שיגידו שלא מקובל. אלא מה? מאחר שהוא בניגוד עניינים, אלא מה, שמנדלבליט עצמו, כשבגץ העביר ביקורת על העניין של החצי שנה, שבו לא יהיו מינויים, חצי שנה שלא יהיה מינויים, אז בא, הלכו נציגי כחול לבן וליכוד, אמרו, 100 ימים לא יהיה מינויים. אבל מה מנדלבליט דואג להעביר לבית המשפט, שזה יהיה חשוב להעביר לבית משפט, ואומר ככה, שחור על גבי לבן, מה שמנדלבליט רשם. תקופת 100 ימים, הוא אומר, שזה יהיה חשוב שבגץ יבהיר לצדדים, תקופת 100 ימים כפופה כמובן לכללי המשפט המנהלים, לרבות בעניין הצורך בהפעלת סמכות המינוי במהירות הראויה, בנסיבות העניין, ובשים לב לאופי המשרה שבה מדובר. על איזה משרה? יעני, ממלא מקום פרקליט, אני אפשר. זאת אומרת, תשובה להם, אנחנו תבהירו לצדדים, הכי ניגוד עניין כשהוא יודע,
שיש, כשהוא יודע שיש איזה סוג של בדיקה, הוא בא ואומר לבית משפט, תבהירו להם שבניגוד, הרי ממלא מקום פרקליט המדינה זה תפקיד, בניגוד למה שהם אמרו, תבהירו להם שכאן במינוי של ממלא מקום פרקליט המדינה, שיש שיקולים שבהם שיקולים מנהליים, הם מכנו ושזה יהיה כמה שיותר מהר, הרי מבחינתו רוצה למנות פרקליט מדינה, הוא לא רוצה שיהיה שוב פעם, הרי המינוי של ממלא פרקליט המדינה, הוא של שר המשפטים בנציבות של המדינה. אני חייב רק להגיד משפט אחד, וזה באמת, אני חייב לומר, כאזרח זה מטריד אותי מאוד. אני פה ישבתי באולפן לפני הבחירות, ואמרתי, זה לא קשור עכשיו לבגץ. אבל הכל קשור בהכל. אמרתי לא פעם ולא פעמיים כאן, זה אגב יכול להיות שיקול דעת של בגץ, שלא למנות את בני גנץ אחר כך, אם יש להם שיקול דעת, כי יש חומר אצל האיראנים, לא? הרי, אבל זה לא מעניין ביטחון המדינה. אבל מאוד הרגיז אותי שמי ראש הממשלה שישב גם כאן באולפן הזה, שהיינו בתל אביב, ערב הבחירות, ישב באולפן אצלי פעמיים ברעיונות, אמר במפורש, מי ראש הממשלה ומטה, לא מעט גם שרים, שבני גנץ לא יכול לכהן כראש ממשלה אפילו שנייה אחת. לא קשיר. לא, לא, לא. לא קשיר לך. שנייה, תן לי לסיים. לא יכול לשמש ראש ממשלה אפילו שנייה אחת, מאחר והוא שחית על ידי האיראנים. וביטחון המדינה בסכנה. אני לא הייתי חותם על הסכם איתו, אם אתה באמת, אדוני ראש הממשלה, חושב שהוא ביטחון, הוא סכנה לביטחון המדינה. מה יותר חשוב מביטחון המדינה? איפה אתם כל השרים? מה שכחתם שאמרתם, עזבו שמאל חלש. ואתם הולכים איתם ביחד. אמרתם שבני גנץ נסחט על ידי האיראנים, הוא סחיט, ואם הוא יהיה ראש ממשלה, זו סכנה לביטחון המדינה. אמרתם את זה 3,000 פעם, כולל בקמפיין שלכם. ועכשיו אתם חותמים הסכם לסיכון ביטחון המדינה. לא יודע, אני שואל את זה באמת כאזרח, כי אני מרגיש שעובדים עלינו כולם. בועז, מי אמר? חייב להגיד את הדברים האלה. כולם יודעים, שנייה, כולם יודעים את דעתי על ראש הממשלה, נתניהו. כולם יודעים שאף אחד לא מתקרב לציפורן שלו מבחינת ניהול, התנהלות. היום הייתה, היום היה גם איזו תחנה שאני לא יודע, לא זוכר את שמה בצרחנה צרפתית. שאגב, אני רשמתי לי את זה. תחנה צרפתית, ממש לפני שעה קלה, אחר כך נוציא את הקטע הזה. שנקראת סיניוז, כן? שיבחו את ישראל על הטיפול בקורונה בצרפת הערב, אף אחד עוד לא ראה את זה פה בארץ, אחר כך נוציא את זה, אמרו שם שנועל בצורה מעולה, מוסר לנו את זה, ידידיה כהן, הוא כתב 0404 בצרפת, הוא כתב שיבחו את נתניהו על ניהול המלחמה במגפה, כן? זה דבר, איך הוא כותב לידידיה כהן הכתב שלנו, זה דבר מאוד נדיר בצרפת, בתחנה הזאת, שמשבחים את ישראל ואת ראש הממשלה נתניהו. אז קודם כל בואו נשים את הדברים על השולחן, אתם יודעים את דעתי, אף אחד לא מתקרב, ואוי ואבוי לנו אם מישהו יהיה במקומו של נתניהו, כי הוא מנהל את המדינה נפלא גם בדברים שאנשים לא יודעים. אבל מכאן, כבוד ראש הממשלה, אמרת לנו שגנץ מסכן את ביטחון המדינה, אז אתה עכשיו שותף איתו לסיכון ביטחון המדינה? כי בינימט מה יהיה בבחירות, מה זה משנה? מה זה בכלל משנה? אם הם מסכנים את ביטחון המדינה, החבר'ה האלה, אסור להיות שותפים לדבר הזה, ולכן אני מרגיש כאזרח שרימו אותי. אז אולי גם בגץ הכריח את ראש הממשלה נתניהו שאנחנו נרגיש מרומים. אבל עדיין, אלק, זה לא מה ששמנו בקלפי. בואו נשים את האמת על השולחן. לא מה שרוב העם היהודי שם בקלפי. אני אגב סבור שאם ראש הממשלה היה עכשיו אומר, סליחה, אני עכשיו שובר את הכלים, לא מוכן לדבר הזה. לא רוצה קדין הזה, אני פשוט לא מוכן. מה זאת אומרת? אתם הלכתם ולקחתם לנו את הדמוקרטיה? נלך עכשיו לבחירות על הנושא הזה. לא, אבל פוליטית זה לא היה טוב. אבל ראש הממשלה, אני חושב שבמצב הזה היה זוכה בניצחון סוחף. אני חושב שיש התערות אדירה בעם עכשיו. אנחנו לא נמצאים, כולם זוכרים מה קרה עם הרשימה המשותפת. העם עכשיו השתנה, יהיו בוודאות עכשיו יותר מ-60 מנדטים, וגם אם לא, צריך לקחת את הסיכון הזה. אבל תשמע, אני לא יכול להגיד, אני לא יודע, הוא מצב קשה, אני לא יודע מה, אני יכול להגיד מה אני הייתי ממליץ במצב הזה לעשות. זה לדעתי מה שצריך לעשות. אני די לחכים הברמיזה, ראש הממשלה נתניהו לא חתם שבני גנץ יהיה ראש ממשלה. ראש הממשלה חתם עם סיעת כחול לבן שיש הסכם קואליציוני. די לחכים הברמיזה. לא נכון, לא נכון. לא נכון. כי אתה לא יודע. לא נכון, לא, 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 עורדים חצבי, לא. רגע, בועז. מה זאת אומרת אני לא יודע, זה עובד אפילו לא בבגץ. בועז, זה כתוב, שנייה. רגע, עורדים חצבי. אני אומר שזה לא. שנייה. ההסכם אומר דבר מפורש, שאם הממשלה שתקום, כן, מהרגע שהיא קמה, מתפרקת, דקה אחרי, גנץ בינתיים ראש הממשלה עד לבחירות הבאות. לא נכון. מה אתה אומר לי לא נכון? זה ההסכם. לא, אבל לי, שנייה. בהסכם גם רשום סעיף מתחת, אלא אם
יהיה 75 שיתמכו בראש הממשלה נתניהו. זאת אומרת, אם אנחנו... שנייה, רגע, זה אחד. ליברמן הראשון שירוץ לתמוך. רגע, לא, אבל אנחנו שמענו כבר מה לפיד אמר על ההסכם הזה. שמענו מה לפיד אמר. עכשיו, שנייה. ורגע, לפיד ייתן את קולו לנתניהו. שנייה, דקה, שנייה. עכשיו, דבר נוסף, הוא לא חתם שהוא יהיה ראש ממשלה, סליחה, יש פה הסכם קואליציוני. הסכם קואליציוני. יכול להיות שהחלק השני שלו יצא לפועל, יכול להיות שהוא לא יצא לפועל. זה לא. עכשיו, חבר'ה, צריך דבר אחרון. אנחנו שוכחים נתון מסוים שאי אפשר להקל בו ראש. בחצי מילה. שבחצי מילה זה שחברים, נכנס פה משבר של קורונה שצריך להפעיל מה שנקרא ממשלה שתוכל לטפל בטיפול הזה כמו שצריך. לא קשור למשלת גנץ חירום. גנץ הפתרון לקורונה, מה אני אגיד לך? לא, אבל אתה... הוא הרי רק לפני אבל... כמה חודשים שהוא היה מיילון, הם אמרו כולם שם בכלל קורונה, אבל נתנו לא ממוציא. בועז, אבל אתה רואה שבגץ, למשל, פסל תקנות לשעת חירום, שאתה יכול להעביר אותם בחקיקה ראשית רק עם ממשלה. אז אתה מבין, אז יש לחצים. צריך להוכחים שיקולים. חבר'ה, ההפסקה כבר מאחורינו. יוסי גולני רק כותב, הוא מהיר לי, נתניהו גאון, מבחן התוצאה נתניהו לא ייתן לגנץ את ראשות הממשלה, צריך להמתין והפתעה תגיע. יוסי, אין לי מחלוקת איתך שזה יכול להיות. לא שם העניין שלי. העניין שלי שמוכרים לציבור משהו, אפילו לא עושים את זה, אפילו בתרגיל, כדי לעבוד על הציבור ולהגיד עכשיו זה בסדר. מכשירים את השרץ כביכול. לא עושים דבר כזה. זו דעתי. כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה, וראיתי עוד תגובות בעניין הזה. כל זה אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו כאן לתוכנית עם השאלות שלכם מהבית. אתמול, בגלל זה הזכרתי את זה קודם, עורך דין חג'בי, אתמול שאל אותי מישהו אם אני... שאל אותי... האם אתה מאמין באופן מלא בנושא של ההרשעה של בן אוליאל בפרשת דומה? ואני אומר לך את האמת, עם מה שאני מכיר, אגב, מי שרוצה לראות סדרה טובה, אני דיברתי על זה כאן, ראיתי את פרויקט החפות, עכשיו... נטפליקס, מדהים. ראית את זה? זה המקצוע שלי. איזה? זה המקצוע. פרויקט החפות, אתה חייב לראות את זה. פרויקט החפות האמריקאי. אנשים שישבו 20 ו-30 שנה, בכלא, על עבירות מטורפות, הרסו להם את החיים, למשפחות שלהם, על עונס רצח, מה שאתה לא רוצה, עונס ורצח של ילדה בת 3, כל מיני דברים מטורפים, גמרו אנשים טובים מהשורה, גמרו אותם, למה? כי המשטרה, תגידי שזהו אם לא תשבי בכלא, תגיד, כל מיני כאלה כדי לסגור תיקים, וטעויות, והכל, וחלק בזכות DNA, מצאו גם את הרוצח האמיתי, זה לא שזה כאילו. שעודה, שעודה. אנשים ישבו, אחד ישב שם מגיל 18 עד 46, אין חיים, נגמרו להם החיים. אחד אחרי שהוא שוחרר חלה בסרטן, הלך כבר מטורף. מדהים, מדהים. ואתה יושב, אתה יושב, אתה אומר רבק, ברצח, בזה, ואתה עושה... יכול לקרות לכל אחד. אתה עושה לפה השלכות, וגם פה אנחנו יודעים על אנשים שעם השנים, לא יודע... ברנס, ככה ברנס. בדיוק, לקחת לי את השמות, עמוס ברנס, לא משנה מה. פרשת דומה. תראה, אני אומר, קודם כל גילוי נאות שאני הצגתי בתחילת הפרשה, וחלק מהאנשים שנחקרו בפרשה, שזוכו אגב, אבל אני אומר, אובייקטיבית אני אומר, שאני לא מאמין שבן אוליאל עשה את זה, וממספר דברים שבאמת, כל בר בירב דאחד יומה, כל תלמיד, או היגיון, אתה יודע, מועט יבין, תראה, קודם כל דבר ראשון, היה עד, עד שהמשטרה גבתה ממנו גרסה, שאומר שהיו שני אנשים במקום שביצרו את העבירה. שני אנשים. הרי כל משפט דומה על מה מסתמך? משפט דומה כולו מסתמך על ההודעה של בן הוליאל, הודעה באלף שהוא הודע, אחרי העינויים מצד השבק, והעינויים אני שוכח שהיה העינויים, הוא הודע, אבל מה הוא הודע? הוא סיפר סיפור בנוגע לעד, בניגוד לעד האובייקטיבי, הוא אמר שהוא היה הוא לבד, בניגוד לעד האובייקטיבי שהיה במקום. אגב, במאמר מוסגר, רויין קצין החקירות, ארז המואל, שאני מכיר אותו אישית, ואמר, שידור חי, אני מאמין לעד, שהיו שני אנשים. זאת אומרת, מצד אחד הם רוצים להסתמך על העד, ומצד שני הם רוצים להסתמך על הגרסה של בן אוליאל, שזה שתי גרסאות שונות. עכשיו, מה הכי גרוע? אם בן אוליאל היה בכתב האישום קטין, שסיים בהסדר את התיק. בכתב האישום שהוא הודע שהמדינה, ניסחה את אותו כתב אישום מתוקן, הם לא מזכירים בכלל את בן אוליאל, הם אומרים אחר. זאת אומרת, הם לא מזכירים את זה, הם, יש פה מה שנקרא דיבור,
בשני קולות. מצד אחד הם אומרים בכתב האישום של הקטין שמתארים את דומה, שהוא עשה את זה עם מישהו אחר. הם לא מזכירים את בן אוליאל, כי חלק מהמערכת המשפטית היא שאתה בשביל להרשיע במקרה מסוים, יש מערכת עובדות אחת. אתה לא יכול ממספר מערכות לבוא ולהגיד שבוצע האירוע. בתיק של הקטין, כתב אישום מתוקן שהגיש המדינה, פרקליטות מחוז מרכז, שנחתם בידי פרקליטת מחוז מרכז, מתאר עובדות שונות ממה שהמדינה עצמה, בעניינו של בן אוליאל, רוצה להוכיח בבית המשפט. זאת אומרת, במילים אחרות באה פרקליטות המדינה ואומרת, תראו, בעניין של בן אוליאל, הרצח בוצע ככה. בעניין של אותו קטין, שהם טוענים שהם היו ביחד, זה בוצע אחרת. זה דיבור בשתי קולות, אי אפשר. הרי אם מישהו נרצח, יש מערכת עובדתית אחת, יש אמת עובדתית אחת, לא במובחן מאמת משפטית, אמת עובדתית אחת. מי רצח? וכשיש לך עד שמזכה את בן אוליאל, שאומר שניים, כי בן אוליאל אומר, מתאר אחרי העינויים של השבק, הוא מתאר שהוא ביצע את זה לבד. וכשיש את המדינה עצמה, אגב, מלבד ההודעה של בן אוליאל, אין ולו אבק ראיה. נשמע חלש מאוד. אבק ראיה שכושר, שכושר מי מאלו שנחקרו בחקירה הארוכה הזו, חקירה שבה פגעו בכל הזכויות של אותם נחקרים, לא נתנו להם להיוועץ בעורך דין, עינו אותם כשבית המשפט, לא אני אומר, בית המשפט קבע שחוקרי שירות הביטחון הכללי פגעו בזכויותיהם, בנפשם ובגופם של הנחקרים, אין ולו אבק ראיה אחד, אבק ראיה, 0.0, איך אני אומר, אפילו לא אבק קורונה, שבו בן אוליאל קשור מלבד ההודעה שלו, וכשבאה המדינה, ומצד אחד מתארת מערכת עובדתית שבוצע X, ש-X, אותו X ביצע עם מישהו אחר, ובמערכת עובדתית אחרת היא מתארת בעניינו של בן אוליאל משהו אחר, הספק, זו, בוא לא נלך, הספק פה הוא אינהרנטי, הוא מובנה שכך שבן אוליאל יש קושי, אני לא יודע איך ניתן להרשיע את בן אוליאל. עכשיו, איך בית המשפט המחוזי, מה שנקרא, הכשיר את ההודעות של בן אוליאל, את ההודעה, הרי הוא קבע שבשבק עינו אותו. הוא אומר לו, בשבק עינו אותו, אבל 5 דקות אחרי, למה הוא הודע בפני שוטר? רק הם שוכחים שאמרו לו אותו בן אוליאל, אם לא תודה בפני שוטר, אדוני, אתה חוסר, איך אני אומר, לימי האינקוויזיציה, לעינויים, ולכן אני לא רואה מקום שבן אוליאל קשור לאירוע. אני... יש עדים, יש עדים, המדינה עצמה מדברת בשתי קולות ורוצים להרשיע בעבירה של רצח. כל כך רוצה להרשיע מישהו, רואים את זה? נכון, שבויה בקונספציה. היא מאוד מחליטה שהיא רוצה, ואיכשהו היא חייבת לסדר את זה, וזה בדיוק אלה המקרים שמרשיעים אנשים, שבאמת נכונים, שמסתכלים על זה בדיעבד. עושים איזה לוליינות משפטית על מנת להוציא הרשעה. זה בדיוק מה שמתחיל להגיד. כי הרי מה יהיה אם בסוף לא נפענח את רצח דומה? מה יהיה? נכון. הרי אחרי כל מה שהם השקיעו. בדיוק. יש פה גם כמה ש עדיין חיים בהרגשה שנתניהו כל החיים יהיה כאן, והלוואי וזה יכול להיות כך, אבל זה לא יהיה כוח כל החיים. איריס לוי כותבת, שכחתם מי זה גנץ, שהוא לא מחליט לבד כלום, אז גם אם הוא יהיה ראש ממשלה, זה יהיה נתניהו שישב ליד אוזנו ויכתיב לו איך לפעול. זה לא. תצאו מהסרט הזה, חברים. תצאו מהסרט הזה, אין לאף צד רוב, תצטרכו למצוא שם פשרות, ובואו נחכה לראות קודם כל את עניין הריבונות, כי אז אולי יבוא שיקול הדעת של בית המשפט. זה ממשלת מה שדיברת. שיתוק. טוב, רגע. שיתוק. מישהו כתב כאן, אהרון חדד, בועז, ראש הממשלה לא אמר שגנץ מסוכן לישראל. גוגל, זה גוגל, אני, שישאל את הרב גוגל. גנץ, אני אקריא לך, נתניהו, הנה, אני עשיתי גוגל. אמר בין השאר, למשל, בגלי צהל, הוא אמר את זה אצלי בתוכנית, אני פשוט לא זוכר את הציטוט המדויק, אמר ממש מסוכן לישראל. אבל הנה נתניהו שאמר לגלי צהל ב-26 בפברואר 2020, כמה זמן עבר? אתמול, עכשיו ממש. לא יכול להיות, כך אמר נתניהו, לא יכול להיות שראש ממשלה בישראל יהיה נסחט מול איראן, ולא יכול להיות במצב שמישהו ילחץ עליו. נסחט מול איראן, מה יסחטו ממנו? מצטפוזים? מה? ברור.
תעשו גוגל, חברים. נתניהו לגן, צריך יעמוד כראש ממשלה מול איראן כשהיא מחזיקה עליו חומר רגיש. ציטוט. איראן, מה עוד? כותרת, הנה, אני קורא עוד כותרת. בני גן, צריך תעמוד מול איראן כשהם מחזיקים עליך מידע רגיש. היו כותרות כאלה, לא מעט. גוגל, חברים, תקראו. עוד לא התחלתי להגיד מה הוא אמר על אשכנזי. אז לא יודע מה איתכם, אני לא יודע. אז או שזה מסוכן או שהוא לא מסוכן. הוא לא יהיה ראש ממשלה. זה מאוד מדאיג. חבר'ה, בואו, אתה לא יכול להגיד ככה ולעשות ככה. אני יודע שישאלו מה הברירה האחרת. ואני יודע שאין כמעט ברירות. אין. גם להוליך עכשיו את המדינה לבחירות כמו שאני רוצה, זה יעשו, נתניהו יוכל אותה בעניין הזה, יבואו ויגידו, מה, אתה לוקח תנות פעם לבחירות, הנה יש לך הסכם. אני מבין, מבין הכל. אבל עדיין, כן. לא נשכח. אני רואה מול העיניים את הסרטונים, שמאל, חלש, אשכנזי ניסה כל הזמן להצטרף אלינו לליכוד, רצה כל כך להצטרף אלינו, היו שם עוד דברים. אני לא מדבר על הקלטות שגם ראש הממשלה ביקש לחשוף של אשכנזי ומנדלבליט. אז מה, עכשיו הוא שר החוץ של מדינת ישראל? אגב, לא ראש ממשלה, בסדר? איזה תפקיד הולך לקבל, גנץ? שר החוץ. ואשכנזי? או שר הביטחון, לא, שר הביטחון. כן, שר הביטחון. שר הביטחון, גנץ! השחית! כן. השחית הולך להיות שר הביטחון. הרי רק שלשום, התדרוך, לא משנה, לא נכנס יותר מדי פרטים, עם התקיפות בסוריה כביכול, שמיוחסות לישראל, נגד איראן. השר הביטחון שיש לו עניין וידע ומידע על תקיפות, כביכול, אם עשינו, כן? כביכול, על פי פרסומים זרים, כמו שנהוג לומר. כן. נגד איראן בסוריה, הוא אחד שחית שהטלפון שלו בידי האיראנים. על מי אתם עובדים, חברים? די, בואו נעשה את הדברים על שולחן, מספיק. מספיק. עם כל הכבוד, אנחנו צריכים לשים את הדברים על השולחן, ויש כאלה שחוששים לדבר, ויש כאלה עכשיו שלא אוהבים את מה שאני אומר. אני אומר את מה שאני חושב. מה לעשות? אני פה תקפתי כל הזמן, תקפתי לנושא הזה של הטלפון, ותקפתי על עוד דברים שקשורים לבני גנץ, ועכשיו הוא הולך להיות שר הביטחון שלי. אז מה? לא, אני שואל אתכם, זה נשמע לכם הגיוני? זה מאוד מדאיג, בן. זה מדאיג, אז צריך לשים את הדברים על השולחן. נתניהו... נכון, אין ברירה, יש ברירה. ביטחון ישראל הוא מעל הכל נקודה. מסכים איתך. זהו. מה האופציה? בחירות. נתניהו לא ילך, זה פוליטי... אני שואל אותך שאלה. פוליטי? אני שואל אותך שאלה. אם בגץ, לא הייתי צריך לצאת להפסקה, אני שואל אתכם שאלה, באמת. אם אתמול בגץ היה מכריע, וזה יכול היה להיות, כי אם זה היה מתאים לו, זה מה שהוא היה עושה, שהוא לא מקבל את העניין הזה. נתניהו לא יכול. היינו יוצאים לבחירות? בהחלט. אז הנה, עובדה שיכולנו לצאת. אבל התוצאות הוא... אבל עובדה שיכולנו לצאת. אתמול מדינה שלמה עמדה ב-11:30 בלילה בפני שאלה, האם אנחנו הולכים לבחירות, או האם אנחנו הולכים לממשלה עם ההסכם הזה. כולם ידעו שיש שתי אופציות על השולחן. אחרת, אם לא הייתה אופציה נוספת, אז בכלל לא הייתה שאלה. ידעו שיש שתי אופציות. מה, בוא נעשה, מה קרה? רועז, אנחנו יודעים שיכולים לצאת לבחירות, אבל השאלה של יציאה לבחירות מבחינה פוליטית, היא השאלה מדוע יצאנו לבחירות. לא הסברתי למה, מה שאתה אומרת? זו השאלה של יציאה למדוע יצאנו לבחירות. עכשיו, כל עוד בגץ לא יתערב פוליטית לנתניהו... הוא כן יתערב, אבל זה נקודה, הוא יתערב. טוב, רחל, עשית כותבת מסתלבטים על העם, ואנחנו נסתלבטנו בהפסקה האחרונה, ומיד נשום. אופן הפתוח, חזרנו, לוי שאלה כאן שאלה, אני לא זוכר את שמך הפרטית, כתוב אל, פעם אמרת לי, אבל אני לא זוכר, סורי. שאלה שאלה לגבי ימינה, מה יהיה, האם ימינה תיכנס, לא תיכנס. עוד שאלות כאלה שדומות על הנושא של ימינה. לפני שאתם מביאים דעה רק בקצרה, אני אומר את דעתי בעניין הזה, אני לא חושב שיש שום משמעות בממשלה הזאת עם ימינה בפנים ובחוץ. אין אמיתי, שום אני משמעות. יודע, זה נשמע לא טוב. שום משמעות. אבל שום משמעות, זה לא אם היא נכנסת עכשיו יש רוב ימין, היא במילא ימינה תתמוך בריבונות, במילא תתמוך בכל דבר אחר שלא יעשו מצד ימין, ואם היא תתנגד למשהו, זה מישהו כאילו אכפת לו. זה במילא הרוב שקובע עם 70 ו... כן. ימינה איבדו, אני אומר לך, איבדו כל פרופורציה. עם כל הכבוד, עם כל התפקוד של נפתלי בנט, אני לא אוחז ממנו. אני אומר ככה, הם שכחו מספר דברים. הם שכחו שאנחנו במועד ג' בגללם, בגלל כל ההרפתקאה של הימין החדש ושל האלף... מעזיבת הבית היהודי. כן, עזיבת הבית היהודי. יש עוד טור שכתבתי אז שזה מה שיקרה. הם שכחו את זה, הם הביאו אותנו למצב הזה,
ועכשיו כל מערכת בחירות הם מבטיחים שהם מגיעים לעשרה מנדטים, 12 מנדטים, ובסוף הם מסיימים משישה מנדטים. ושומרים על הימין מימין. בדיוק, אין שום מערכת בחירות. מלבד אם אני לא טועה, מערכת הבחירות הראשונה של 2013, בו הם הביאו 13 מנדטים. שום מערכת בחירות שבו הם סיפקו את מה שהתקשורת רצתה לדמות למי שיושב ורואה, את זה שהם הולכים להביא איזה דו ספרתי. מעולם. עכשיו, על מה ולמה ארבעה שרים כשאתם שישה ח"כים? על מה ולמה? צריך להיכנס לפרופורציה מסוימת, עם כל הכבוד לנפתלי בנט. כל בחירות, כל מועד הבחירות של 2019-2020, הוא אכזבה, הם כישלון, גם הוא וגם שקד, גם כל הניסיון לייחס לשקד איזשהו מהפך במערכת המשפט, עם כל הכבוד, לא מהפך ולא קרוב למהפך. אמר לי בכיר, שנייה, אמר לי בכיר בימינה לפני כמה ימים, שראש הממשלה עושה לנו, שמרנו עליו כל הזמן בלוק הימין, ועכשיו הוא עושה לנו. אמרתי לו, אני אזכיר לך משהו. עשיתם את זה לאיתמר בן גביר פעמיים. בדיוק. זה פוליטיקה. בדיוק. אחד דופק את השני, זו הפוליטיקה. למשפט. צריך לקחת את זה בחשבון, מי שלא מבין בזה הוא לא פוליטיקאי. במשנה אבות רשום, על דעתיו תתפוך וכל מטיפייך יתופונו. מידה כנגד מידה. מאחר ואתה תימני, אתה גם יודע לקרוא את זה הפוך. בדיוק. נכון? בדיוק. יפה. אני חייב להגיד משהו על... אני רוצה דווקא להתייחס רגע לילד שקד יותר. קודם כל, הילד שקד יצרה לעצמה תדמית של איזושהי לוחמת בחונטה השיפוטית, בדיקטטורה השיפוטית, עושה מהפך מערכת המשפט, כמו שאביך אומר, לא דובים ולא יער. אני רוצה להעביר את זה לציבור, וזה מאוד חשוב. היא מאוד חזקה בליצור את הראש לא, הזה. לא, אבל לפני שאתה ממשיך, צריך כן. לומר שלזכותה, בוא, צריך גם לשים, אני גם חושב שמול מוכן אף אחד לא עשה שום דבר, אבל, כן. אבל צריך לשים לזכותה, אנחנו זוכרים את כל זה, שבאה הנסיעה ואמרה, היא שמה לי אקדח על השולחן. לא, זה כן. ולא, היא עשתה, היא התחילה את הרעש הזה, אף אחד לא עז לגעת לפני כן, ולא לדבר עליהם אפילו. חששו מהם, היא הראשונה, צריך לומר את האמת, היא הראשונה שבאה, לא ספרה אף אחד, והסתכלה להם בלבן של העיניים. ולמרות זאת אני לא מסכים, ואני אגיד לך גם למה אני לא מסכים. אני לא מסכים, כי אני חושב... כן, אילן, לא, שהוא לא רואה, לא מסכים, לא מסכים. אני לא מסכים עם התיאור של מהפך, יעשת איזשהו מהפך. לא, מהפך לא היה, אנחנו רואים. אני אומר שאילת שקד היא בחורה מאוד חכמה, שזיהתה שהדרך שלה להתקדם, היא כל הזמן רצה את ראש ממשלה, אנחנו יודעים את זה. היא חושבת לדעתי כל הזמן איך להפיל את נתניהו, מהרגע הראשון. והילד שקד זיהתה שאם היא תתקוף את בג"ץ ונחת המשפט, היא תקבל הרבה קולות. אבל צריך לראות מה היא עושה אחרי זה. בואו רגע נזכור, מי ניסה לסגור את ישראל היום? הילד שקד ובנט, נכון? אתם יודעים שהרפורמות הכי טובות לשופטים העבירה הילד שקד. הילד שקד העבירה רפורמה בסדר הדין האזרחי, שאפילו ציפי לבני לא איזה להעביר. משהו שהופך את השופטים לאיזה מין מלכים באפריקה כאלה שיכולים לעשות מה שהם רוצים בתיק. רק הילד שקד העבירה. הילד שקד עשתה עוד כל מיני פעולות שפשוט הדהימו אותי. אני בהתחלה חייב להגיד לך שאני הרצתי אותה, הייתי מאושר שנבחרה כשרת משפטים, אבל התחלתי לעקוב אחרי המעשים שלה ולהסתכל, והדברים לא הסתדרו לי. ואז הבנתי בסוף. מספיק להגיד שמי שביקע את זה שהיא סיימה את תפקידה, שי ניצן. שי ניצן היה מת עליה והייתה חברה הכי טובה של נשיאת בית המשפט העליון. הילד שקד רבותיי, זה לא מה שאתם חושבים. אמיר אוחנה לעומת זאת, זה באמת אדם שלוחם במערכת המשפט, וזה שני עולמות אחרים לגמרי. לכן בוא כדאי שנשים רגע במקום הנכון את התרומה שלה. ואם כבר אתה מדבר על נפתלי בנט, שני החבר'ה האלה, בנט ושקד ביניים, שני אופורטוניסטים, הם אנשים שהיו בלשכת ראש הממשלה, הם התקדמו, הם כל הזמן מחפשים את הדרך להגיע ולעלות, הם סוחטים את ראש הממשלה. איך בנט בכלל הגיע להיות שר ביטחון, אני שואל אותך, אתה יודע? בהחלט. בנט פשוט צחת אותו, כי הוא רמז, רמז, הוא הולך עם כחול לבן, אז די בדבר הזה לבד כדי להבין. אני מדבר רק על השניים האלה, כי אנשים אחרים בימין הם בסדר, אין לי בעיה איתם. עם השניים האלה יש לי בעיה גדולה מאוד. תראה, אני מסכים עם מה שאתה אומר, אבל אני אומר לגבי שקד משהו. הם כמו שבועז אמר, הניסיון לתאר כאילו היא עשתה איזושהי רוויזיה במערכת השיפוטית לטובת מה שנקרא השופטים השמרנים או לטובת מערכת הימין, הוא רחוק מהמציאות. מה שכן, היא החלה, בהתחלה, היא החלה לבצע שינויים, אבל... היא הראשונה, צריך לומר את האמת. אבל בועז היא שכחה דבר אחד. כל השינויים האלו הם באמת לא מעניינים. צריך לשנות רק דבר אחד, את הוועדה למינוי שופטים. כל עוד כדי למנות לשופט לבית המשפט העליון, אתה צריך חמישה שופטים, שבעה שופטים, שמתוכם ארבעה הם שופטי בית משפט העליון, אתה לא יכול למנות על פי הוועדה איך שהיא כיום, אתה לא יכול למנות באמת את מי שאתה רוצה לבית המשפט העליון, עם כל הכבוד למינויים של שקד, תמיד המינויים האלו היו מינויי פשרה.
אוקיי? היא רצתה את פרופסור גידי, גידי וייץ מאוניברסיטת בר אילן, לא הסכימו, הגיעה לאלכס שטיין. תמיד, הפתרון פה הוא לשנות את החוק בוועדה למינוי שופטים, משמע שלא צריך קוורום של, של, של חמישה שופטים כדי למנות לבית משפט העליון, אין לו מספיק רוב רגיל. ואז שלושת השופטים שהם חלק, המשנה, הנשיאה ועוד שופט, שהם חלק מהוועדה למינוי שופטים, אין להם את מה שנקרא את הווטו כדי להחליט את מי הם ימנו שופטים או לעשות ממכך או מסע ומתן בנושא הזה, כדי להביא אפילו לנציגי. הרי מה היא עושה? באים ואומרים, אנחנו נמנה אחד משלנו, את מבקשת X, אנחנו בשלך, אנחנו נגיע לפשרה ב-Y. תקשיב, ולכן, ולכן הפתרון הוא לא צריך לזה, הפתרון הוא ועדה למינוי שופטים. אווירה, השינוי לדעתי חייב דרסטי הרבה יותר, זה לא ברמה של ועדה למינוי שופטים. בסופו של דבר המטרה שלנו תהיה להחליף את בג"ץ. בית משפט חוקתי נבחר, מצידי שיהיה משאל עם, כחלק מהעניין הזה. צריכים רוויזיה מוחלטת, בשביל זה אנחנו צריכים גם את הלחץ הציבורי האדיר מהעם. כי ברגע שהוא יגיע, הפוליטיקאים ישתנו, והם יקבלו את הכוח לעשות את זה. כרגע אין להם את הכוח עדיין, הם נורא כל הזמן מבודקים את כיוון הרוח. אבל זה יקרה, אין לי ספק. זה לא ייגמר בוועדה לבחירת למינוי שופטים, זה שינוי הרבה יותר עמוק מזה. אבל בשביל זה צריך 61 כאלו. טוב, בואו, אני רוצה לעבור איתך נושא מאוד חשוב, מאוד חשוב. היה פה, וואי, איזה רעש עשו עם מעצר של נערי גבעות, הודיעו כבר במשטרה שהם פיצחו את כל תגי המחיר, ושבועיים לא נתנו בכלל לעורכי דין להיפגש. שימו לב לסיפור הזה, לא נתנו, אתם יודעים את זה, הרי לא נתנו להיפגש, אבל שימו לב. מה יצא בסוף? את זה לא סיפרו לכם, בבקשה. אז כמו שצופים זוכרים בינואר 2020, לפני סוף דצמבר, לפני 4-5 חודשים, מתפוצצת פרשה, פרשה שבה נעצרים מספר נערי גבעות, אני קורא להם מתיישבים, אני לא קורא להם נערי גבעות, מתיישבים שבו טוענים שהם עכשיו השבק, מה שנקרא, הצליח לפענח תגי מחיר שהיו, פעולות של תגי מחיר שהיו בתקופה האחרונה. אז קודם כל, מתוך הארבעה, שלושה שחררו בלי כתב אישום. ערבי, אחרי שבועיים שבו לא נותנים לעורך דין, שאני הצגתי אותו, הצגתי את אותו לקוח, אני, לא נתנו לי לבעץ עם אותו לקוח, שבועיים. בית המשפט המחוזי מאשר את זה. בית המשפט העליון, השבק בא ומכניס מסמכים לבית משפט העליון, ויש פה סכנה, ואם העורך דין יפגוש אותו, יש פה סכנה, והלקוח הוא מסוכן לציבור. ובסופו של יום, אחרי שבועיים, מגישים כתב אישום על מה? על מה מגישים כתב אישום? מגישים כתב אישום על זה ניסיון לרסס גרפיטי. ניסיון לריסוס גרפיטי. שוטר קהילתי פותר תיק כזה בשני ימי חקירה בלי שהחשוד עצור. אנחנו מדברים על שבועיים שבו הוא היה במעצר בלי היוועצות עם עורך דין, שזה זכות יסוד במדינה דמוקרטית. איך אני אומר אבל, זה לא השאלה מה אתה עושה בועז, השאלה זה מי עושה. מי ויש אתה? ויש דין למערכת מסוימת, ודין למתיישבים. אם זה המסתנן, זה לא היה קורה. בדיוק. זה ברור. ישר היו אומרים, פגיעה בזכויות שלו, איך אתה לא נותן לו להיוועץ בעורך דין, אנחנו מדינה דמוקרטית. ברור. ובסופו של יום, ניסיון לריסוס, לא שהוא ריסס, לא ריסס. טוב. לא ריסס, נתפס, אם נתפס... כתבו לנו כאן פסקת ההתגברות, יש לנו דקה וחצי, שתי דקות, קדימה. כן, פסקת ההתגברות, מדברים הרבה על זה, אני שומע הרבה מהאנשים שכותבים לי, בוא נעשה פסקת התגברות. אני רוצה להגיד רבותיי, אחד הדברים המסוכנים ביותר זה פסקת ההתגברות הזו. זה איזשהו שם קוד כזה לביצור בגץ. למה? כי כרגע, במצב הזה שבגץ כל כך חזק, לא ניתן בעצם לעשות שום שינוי בלי בעצם התערבות של מערכת המשפט בכל הליך חקיקה של פסקת ההתגברות. התוצאה תהיה שפסקת ההתגברות גם תכיר בזכותו של בגץ לבטל חוקים, וגם, בסופו של דבר, תהיה תלויה באיזשהו רוב מיוחד שיצטרך להשיג אותו. רבותיי, זה לא יעבוד ככה. תפסיקו עם הפסקת ההתגברות הזו. אנחנו צריכים שינוי דרסטי בכל מערכת המשפט. אנחנו צריכים באמת ללכת על שינוי חקיקתי בסיסי מהבסיס. ואני אומר אפילו, באמצעות משאל עם, כדי לתת לזה תוקף. אתה יודע מה זה פסקת ההתגברות? זה מזכיר לי את אותו גשר של חכמי חלם. פסקת ההתגברות זה מה שנקרא בית חולים למטה. במקום לתקן את הגשר, כן, כן. בנו בית חולים למטה. הרי מה פסקת ההתגברות? היא באה לעקוף את הזכות של בגץ להתערב. אז למה?
בוא נוכיח, בוא נעשה חקיקה, חוק יסוד החקיקה, שבגץ לא יכול להתערב, ואנחנו לא צריכים את פסקת ההתגברות. חיים טרם כותב, בחרנו ליכוד, קיבלנו ניסנקורן. חיים טרם, קודם כל, מי שיש בחור של ליכוד, יש בחור של יהדות התורה, כל אחד בחר משהו אחר, לא כולם בחרו ליכוד. אבל אני צריך להזכיר שיש חברים שלנו שלא באו לבחור. חברים במחנה של הימין, כולם חברים, בסופו של דבר, אבל במחנה הימין, שבכלל לא הגיעו לבחור. אז אם יש תלונות לפני שבאים לראש הממשלה, בתלונות צריך לבוא לאלה שלא באו לבחור והיו מתלוננים. נכון. יש מישהו שהתלונן פה כל הזמן תוכנית, ואפילו יצר איתי קשר טלפוני, ואז שאלתי אותו, מה בחרת פעם אחרונה? אמר לי, לא באתי לבחור, אמרתי לו, זה טוב, כן, נכון. על מה אתה מתלונן בכלל? טוב, עד כאן חברים, האולפן הפתוח. המשך הצלחה, בכל זאת, אנחנו חייבים לאחל הצלחה לממשלת ישראל, מחזיקה ומייצגת את כולנו. בסופו של דבר זה אנחנו, מה לעשות, אפילו חילוקי דעות והכל, אנחנו כולנו באותה סירה שהאויב רוצה לחורר, או באותה עונייה, איך שתקראו לזה, עם הגלים הסוערים מסביב, אנחנו חייבים להיות מאוחדים, למרות הביקורת, ויש תמיד ביקורת, אין מה לעשות, ככה זה תפקידנו, לבוא ולומר את הדברים שעם ישראל אומר. אתם רואים כאן בכל התוכניות, אנחנו מביאים את זה תמיד כאן לשידור. זהו, עד כאן חברים, האולפן הפתוח, תעקבו אחריי, עוד מעט אנחנו נפרסם 04 בטוויטר את הפרגון של הטלוויזיה הצרפתית לראש הממשלה נתניהו ולמדיניות בישראל, פרגון מדהים, באמת, יוצא דופן. עד כאן האולפן הפתוח, תודה אילן. תודה רבה. תודה חג'בי, תודה רבה לכם. שבת שלום ותודה לחיילינו היקרים שלא מפסיקים לשמור עלינו מסביב לשעון. שבת שלום.